אהלן חברים, אני סינן חברת ספרקוס. כרגע אנחנו נמצאים בחנות של בייבי סטאר בבני ברק. אני רוצה להראות לכם מוצר מאוד מאוד מדהים, הוא נקרא כדור תנועה. כדור תנועה הוא מאתגר זחילה לילד. זאת אומרת שהילד עכשיו עצלה קצת, אנחנו רוצים לאתגר אותו טיפה. אז בואו נפעיל את המוצר, נניח על הרצפה. לוחצים סתם דוגמה על המספר 2. הכדור מסתובב לבד על הרצפה, כמובן שהכדור הוא גם דובר עברית, זאת אומרת שהילד מבין מה אנחנו רוצים ממנו. לוחצים על עוד דבר, יש פה שירים שנמצאים בתוך המוצר ששרים לילד ומאתגרים אותו, וזה אחלה מוצר שמאתגר את הילד לזחילה שלו. אתה יכול לסגור.